כן, רואים אותי, מגניב. יום שישי היום, התחלנו סגר, אני מצלם כרגע עם הוולוג ריג החדש, לא יודע אם חדש, אבל יש לי, כמו שאתם רואים, אני לא יודע אם אתם תצליחו לראות, יש לי ממש קייג' והכל שלם של טילטאב, מחובר לגופרו עם הפילטר של דרים אפקס, אשכרה יש לי את כל האפקט של הדרים אפקס עכשיו בפילטר בגופרו. איזה דברים אפשר לעשות עם זה, איזה מגניב, יש לי עינית אפילו, ויופיינדר והכל שמתחברת מאחורה. טוב, קיצור, יאללה, מתחילים את הסגר הזה, נכון מיה? מתחילים את הסגר? התחלנו. אז יאללה, התחלנו. שניצל, וואו, שניצלים דקים, טריים, נאם נאם.